טוב לכולכם. שהדברי תורה יהיו לעילוי נשמת האישה הכבודה מסעודה בת מזל. אמן. שיהיה לרפואה שלמה של שני בת רינה. אמן. לרפואה שלמה של שי בן חיה. אמן. שהקדוש ברוך הוא יתמלא עליהם רחמים. אמן. שיהיה למנוחת המנוח אליהו בן יוכבד. שיהיה להצלחת כל עם ישראל. ולעילוי נשמת מור אחי. ולעילוי נשמת אחיך היקר. מרדכי בן רבקה. מרדכי בן רבקה שהשבוע פקידת שנתו. ולהצלחת כל עם ישראל. אמן. לעילוי נשמת, בבקשה. לעילוי נשמת ריינה בת קלרה. ריינה בת קלרה. שהיום פקידת שנתה. שהיום פקידת שנתה. ולרפואה שלמה למרדכי בן אליס, השם ייתן לו רפואה שלמה. אמן. שמח אותו. אמן. עוד משהו מפנק אותנו, ושיהיה רפואה שלמה. אמן. לחבר שלנו האהוב, בנימין, בן שלום, ואשתו, הרבנית נורית. יובל בן אסתר. וליובל בן אסתר. ואשתו אילנית בת חווה. ושהקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את כל עם ישראל. אמן. המצויים בצרה. הקדוש ברוך הוא יתמלא עליהם רחמים ויוציא אותם מאפלה לאורה בקרוב. פרשת משפטים, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי. מה העניין משפטים אצל הר סיני? רש"י כבר התקשר, מה, למה? סיימנו פרשת יתרו, מתן תורה וכל השאר, איך הישר? ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אז רש"י אומר שהאלה בא לקשר הכל להר סיני. כמו שזה ניתן בסיני, עשרת הדיברות, כך גם החוקים של העבד העברי ניתנו בסיני. אבל צריך להבין, רש"י לא פירש לנו למה העבד הזה מתחילים ישר בעבד. רבי יהודה הלוי בכוזרי, יש לו גם כן שיר, אומר יש עבדים ויש עבדים, יש עבדי הזמן ויש עבדים של ריבונו של עולם. יש אדם שהוא אומר, מה? עוד לא היית בדובאי? עוד לא קנית טלפון חדש, זה שיצא, אבל לא ראית את זה? אתה חייב ללכת לראות. זה עבדי הזמן. הזמן מביא להם דברים, הם חושבים שהם חופשיים. הם לא חופשיים. הם עבדים של הזמן. העבד איבד מעצמו את הזמן שלו, והוא משוייך למשהו אחר. מה זה עבד? מה ההגדרה של עבד? עבד, תדעו לכם, יכול להיות מנכ״ל, עובד בגוגל, בטסלה, מרוויח 100,000 שקל בחודש, יש לו נהג צמוד, אבל הוא העבד. אין לו זמן. אין לו זמן שלו. אין לו זמן שלו, הוא לא מחליט על עצמו. יש את המנכ״ל, אומר לו, עושה לו סידור העבודה. מחרתיים אתה בהודו, עוד 5 ימים אתה בהונג קונג, עוד 1.5 שבוע אתה בניו יורק, הוא מבסוט, חושב שהוא נוסע על מטוסים, הוא העבד. הוא העבד מכובד, אבל הוא העבד. אין לו זמן. כל התורה כולה, כל כולה שייכת לזמנים. אפילו הראשי תיבות של 6 סדרי משנה, זה זמן נקת רבי יהודה הנשיא. זמן נקת ראשי תיבות, זרעים, מועד, נשים. נזיקין, קודשים, טהרות. טהרות. הזמן, אם לאין לבן אדם את הזמן, השם ישמור. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שהדבר הכי נורא שיכול לקרות לעבד העברי, זה שהוא איבד את הזמן. זה הדבר הכי נורא שיכול להיות לו. לאבד את הזמן, אתה לא קשור לכלום. אתם יודעים, כל החיים של האדם הם תלויים בזמן, בנקודות. יש זמן שהוא בא לעולם, יש זמן שאבא שלו הוליד אותו. בין 13 למצוות, כל התורה כולה
המשנה בפרקי אבות אומרת, מתחילה בין 5 למקרא, בין 10 למשנה, בין 15 לתלמוד, בין 18 לחופה, בין 20 לכוח, לרדוף, בין 30 לכוח, בין 40. כל הגילאים של האדם, כל המעברים של האדם, הם שייכים לזמן דייקה. זמן. העבד, למה יש לו בין 18 לחופה? בין 18 כשהאדון שלו יחליט מתי מחתן אותו. שם ישמור. לעבד אין אפילו ולדות. אין ולדות. רבי נתן שואל קושיה עצומה בליקוטי הלכות. זה באמת דבר קצר. אני תמיד התקשיתי בזה. לא ידעתי שרבי נתן מקשה את זה. ראיתי את זה לפני כמה חודשים. ראיתי רבי נתן בליקוטי הלכות. אני תמיד היה לי קשה קושיה עצומה. עבד עברי, כתוב, אם אדוניו ייתן לו אישה. אומר רש"י, מה זה אישה? שפחה כנענית. האדון, יש לו שפחה. זה העבד, העבד שלו. אומר לו, האדון, אתה יודע, אתה נראה בלונדיני, אתה יפה, יש לי איזו שפחה מכוערת. אני רוצה לעשות מן הילדים, למכור אותם לעבדים. למה מה, היא תשב סתם אצלי, אני רואה שהיא כבר מגיעה לגיל 30. חבל לי, אני רוצה לנצל. האדון לוקח את העבד העברי שלו, שם ישמור, ומשתמש בו כאילו היה איזה בהמת ארבעה. תעשה ילדים? היא לא התעברה היום. עוד פעם, תנסה. לא התעברה, עוד פעם. נולדים לו ילדים, מסכן, עושים ברית מילה. עד שהילד ככה גודל, איזה ילד חמוד. אבא משתעשע, איתו מגיע לגיל 5, מגיע האדון, אומר, אני יאללה, מוכר אותו, מוציא אותו לשוק העבדים, לוקח אותו לטייל, 9 בבוקר, 12 בצהריים, חזר בלעדיו. איזה כאב לב. אתם מבינים את הדבר הזה? אבל היה לי קשה. אתם יודעים, השם ישמור. כמה תיקונים יש ברבנו הארי לאדם שבא על הגויה. הוליד מן הילד, לא פשוט. זה פתאום העבד העברי הזה, נהיה לו מותר. מותר, הלכה, יכול לתת לו. רבי נתן שואל, איך יכול להתאפס דבר כזה בשכל? כל התורה כולה זה להתאפק, זה לשמור על הברית, זה לתקן. פתאום, אם אדוניו ייתן לו אישה, לא סתם ייתן לו אישה, וילדה לו בנים ובנות. אומר רבי נתן, כל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, ניסיונות, זה כי אנחנו מחליטים להיות בצד של הקדושה. לפעמים בן אדם עושה צעד בחיים, זה לא קשור בכלל לשמירת הברית, גנב. אבל הוא התנתק מהזמן של ריבונו של עולם. העבירה הכי גדולה, רבותיי, זה לא לחלל שבת. זה להתנתק מבורא עולם, להגיד, אני לא שייך לזמן שלך. אין לו חלק באלוהי ישראל, השם ישמור. אם אדוניו ייתן לו אישה, אתם מבינים מה זה? האדם הזה, חושב שהחיים שלו, זה לחפף. כל העולם הזה אצלו בקטנה, בקטנה. הוא רוצה לעגל פינות. האדם הזה, רבותיי, איבד, חוץ ממה שאיבד את בורא העולם, איבד את המושג זמן. אתם יודעים שעבד, הוא פטור מהרבה מצוות. עבד עברי, דוגמה, אומר לאדון שלו, אני רוצה ללכת להתפלל בנץ. אומר לו האדון שלו, יא חביבי, אני בנץ צריך מסאז'. אין נץ. אומר לו, אני רוצה ללכת להתפלל עם המקובלים. עם המקובלים, עוד 6 שנים כשתשחרר. תאכל חצץ בינתיים. שבת! אומר לו, שבת בבוקר, אני רוצה להתפלל בציבור, לא? אתה יכול להתפלל ביחיד. הבחור אומלל, איבד את הזמן. כמו עבד כנעני, כמעט. אין לו כלום. יהודי, העונש הכי גדול של יהודי, רבותיי, זה שהוא לא יכול לקיים מצוות. תדעו לכם את זה. אין דבר יותר קשה מזה שבורא העולם אומר לך,
לא רוצה אותך. אומר רבי חיים שמואלביץ, הנחש, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? עפר לחמך. אמר רבי חיים שמואלביץ, תגיד לי, מה, קיבל הכי ברכה הכי טובה בעולם. הוא לא רעב בשום מקום, יש לו עפר בכל מקום. אוכל עפר, מכניס לתוך הפה, הוא שבע. בן אדם יכול לאכול עפר? לא יכול לאכול עפר. נחש יכול לאכול עפר. תראו, נחשים נמצאים בתנאים הכי קשים. במדבר יהודה, אתה רואה אותם. אתה רואה אותם בתוך המים. למה? הם ניזונים מהעפר. זה פלא פלאות, אתה רואה נחשים נמצאים במדבר יהודה. אתה אומר לעצמך, למה הוא שם? רק בין החולות. למה הוא שם? למה הוא לא הולך לאזורים ירוקים? נחש עפר לחמו. נחש עפר. אז אומר רבי חיים שמואלביץ, הוא קיבל ברכה. איפה שהוא אוכל עפר, מסביע אותו. הוא רק, הוא יכול לאכול חול, ללעוס חול. זה מה שאומר רבי חיים שמואלביץ. לא רוצה לדבר איתך. כך, עוף לי מהעיניים. עוף לי מהעיניים! זה האסון הכי גדול. שיהודי לא יכול לדבר עם בורא העולם. שבורא העולם אומר לו, לא, אתה לא מעניין אותי. שש שנים יעבוד. מה קרה לו לעבד העברי? בואו ננסה להבין את הפגם שלו. שש שנים יעבוד, בשנה השביעית יצא לחופשי חינם. מה זה שנה שביעית? מה זה שביעית? מה זה המספר שבע? שבע זה דוד המלך עליו השלום. מידה שביעית זה המלכות. לכן דוד מתחתן עם מי? עם בת שבע. הסקירה השביעית אחרי השלוש ראשונות, שיש לנו כתר חוכמה בינה, השביעית זה המלכות. שביעית, כל השביעים חביבים. שבת קודש זה שבע. שמיטה זה שבע. יובל זה שבע שמיטות. ימי חיינו בהם 70 שנה. 70 לא הכוונה שאדם חי 70. 70, גם אדם שהוא בגיל 90, יש לו 70 שנות עשייה בערך בחיים שלו. בגיל 18 ככה. שואלים המקובלים, אתה אומר לכאורה שהשנה השביעית היא שנה קדושה, נכון? היא שנה קדושה. לכן, העבד העברי הוא יוצא בשביעית. איך יכול להיות שהשביעית, שהיא הספירה הכי תחתונה מכל הספירות, שזה ספירת המלכות, היא תהיה יותר קדושה מספירות ראשונות של חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד? כל אלה הוא בסטטוס של עבד. שנה שביעית אומרים לך, לא, זה קדוש השנה הזאת, הוא צריך לצאת. אומר רבי נתן, משתמש במילים, יציבה בארה וגיורה בשמי שמיה, הדבר החשוב הוא בארץ, והפחות חשוב הוא בשמיים. מלכות זה כלום, זה אחרון. התשובה היא, בורא עולם, הוא לא מחפש את הדברים המתוקנים. בורא עולם מחפש את השבר כלי. לקחת את השבר כלי ולנקות אותו ולתקן אותו. פעם בא אחד לחזון איש, אמר לו, כבוד הרב, תן לי המלצה, פתחתי ישיבה. אמר לו, באמת? תראה לי את המסמכים של הישיבה, אמר לו החזון איש. אמר לו, כתוב בבלנק של הישיבה, ישיבה למצוינים. אמר לו, ישיבה למצוינים, אני לא נותן לך ברכה. אמר לו, למה? אמר, תגיד לי, למה מצוין צריך ישיבה? אם תגיד לי ישיבה לדפוקים, אני מוכן לקבל. הישיבה לוקחת מכונים דפוקים, הוא עשה מהם בני אדם. ישיבה למצוינים, למה הוא צריך אותך בכלל? מה אתה מוסיף לו? איזה ערך מוסף אתה נותן למצוין? רבותיי, בורא העולם נתן לנו את התורה כי אנחנו דפוקים. זה האמת. בן אדם לא יחשוב שהוא סודר. כל אחד יש לו את הסריטות שלו. אם התורה לא באה לעולם, רק בשביל זה דיינו. כל התורה כולה זה כי תקנה עבד עברי.
אנחנו עבדים של היצר הרע. התורה עוזרת לנו לקנות את עצמנו מהעבדות שבנו. עבד עברי, מה החידוש של עבד עברי? אתם יודעים מה החידוש של עבד עברי? מה ההבדל המהותי בין עבד עברי לעבד כנעני? עבד כנעני, האדון שלו מוריש אותו ירושה לילדים שלו. עבד עברי יכול לבוא לאדון בכל רגע נתון ולהגיד לו, קנית אותי ב-100,000? עבדתי חודשיים וחצי, שלוש, לפי החשבון, עכשיו אני חייב לך 92,000. קח את ה-92, אני יוצא. בורא עולם אמר, אתם עבדים עבריים. יהודי יכול לקנות את עצמו כל רגע מהיצר הרע, הוא לא מחוק. הוא לא גמור. זה התשובה. יצר הרע לקח אותך. אתה העבד שלו. שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש. כשאתה חוזר בתשובה, קנית את עצמך. אגב, שתדעו, יש ספר, ספר הקנה, רבי נחוניה בן הקנה. רבי נחוניה בן הקנה, הוא חיבר, אנא בכוח. אנא בכוח, אתם יודעים מה זה התפילה של רבי נחוניה בן הקנה? זה שם המפורש, נמצא שם. שם מבית נמצא שם. רבי נחוניה בן הקנה חיבר ספר קבלה לפני רבי שמעון בר יוחאי. זה ספר הקנה. ורבי נחוניה שם אמר, תשמעו טוב, שאם אדם ילחם עם היצר הרע 6 שנים, בשנה השביעית יצא לחופשי חינם. הצדיקים היו מתענים 6 שנים רצופות. כל יום צמים. כולל שבת. בשנה השביעית יצא לחופשי חינם. הרג את היצר הרע שלו. הבן איש חי, רבנו הבן איש חי, תענית הקנה. 6 שנים. יש צדיק אחד בדור, אני אגלה לכם את השם שלו, תלכו לראות אותו, תקבל ממנו ברכה, הרב דן סגל, השם ישמרו וחייהו. אמן. הוא סגפן, הוא בעל איסורים, הוא מבעלי התפילה שבדור, תפילת שחרית אצלו זה 3 שעות. מי שהולך לירושלים, תבררו, אם אתם יכולים להתפלל במניין של הרב דן סגל בבוקר, איזה תפילה, איזה בחיות, איזה ריקודים, איזה עבודת השם, אין הרבה אנשים. הוא עשה תענית, הקנה, 6 שנים. נראה ככה, מרקל. קודש קודשים הוא תלמיד שרבי יחזקאל לוינשטיין, תלמיד מובהק שלו. הוא עשה גם תענית הקנה, הוא מצדיקי הדור. ורבי נחוניה הקנה אמר, אם התגברת על היצר הרע 6 שנים, לא אכלת על חזיב, על חפיצה, על אוכל טוב, לא אכלת 6 שנים. גברת על היצר הרע, בשנה השביעית, יצא לחופשי חינם. מה זה חינם? ולא מצרע, אתה לא חייב ליצר הרע כלום. לא. נותנים תורה, מה, אתה חושב, רק צמים ויושבים מחזנים? לא. מתפללים. תורה, תפילה, עבודת השם ותענית. כמה צדיקים בודדים בדורות עשו את זה. אבל רבותיי, היו אוכלים בלילה. בלילה, 6 שנים רצוף. אתם יודעים, עיקר העבודה שלנו בעולם הזה, באנו דפוקים לעולם. בן אדם לא נולד חכם. חתול, אחרי יומיים, שהוא נולד הוא כבר רץ. הוא כבר שורץ, הוא כבר עושה מיהו. השכל שיש לו בגיל יומיים, פחות או יותר אותו שכל שיש לו בגיל 2-3, לא משנה. בגיל יומיים הוא יודע לשרוט, יודע לטפס, יודע לצוד, לקחת נמלה ולאכול, לטרוף אותה, אז הוא אוכל פעם נמלה, פעם גוזל. אבל לא השתנה כלום אצלו. האדם צריך תיקון. האדם כל יום השכל שלו משתפר. תיקח בן אדם בגיל 20, תעמיד לידו בן אדם בגיל 50, הוא אומר איזה פט יהיה הבן אדם הזה בגיל 20. תיקח בן אדם בגיל 50, שים אותו לבן אדם בגיל 80, אומר איזה פטי הבן אדם הזה בגיל 50. זאת אומרת שהאדם יש לו תהליך. כל יום ויום יש לו תיקון. זה העבד העברי שצריך לקנות את עצמו מהיצר הרע. זה מה שאומר רבי יהודה הלוי.
רבי יהודה הלוי אומר, יש או עבד של הקדוש ברוך הוא, או עבד של הזמן. בן אדם הולך אחרי האופנה, אחרי המודה. הוא חייב ללכת, הארון שלו מלא בגדים. אבל הוא חייב ללכת לקניון לראות מה יצא חדש. מה זה, זה האדם הזה? הוא חושב, כשהוא רואה איזה אברך, אומר, אני מאושר, זה מסכן, תראה איך הוא הולך. אתה מסכן, שאתה לא יכול לחיות במה שיש לך? אז אם אני הולך למישהו פה ברעננה, אני הולך למישהו, יש השם נתן לו, זה בית גדול, יפה. מראה לי את הבית פה. מראה לי את החדר השינה שלו. גאולה. מה זה חדר? יש לו בריכה. טוב, אני יושב איתו, שותה כוס קפה, הוא מקבל טלפון. ואני שומע אותו אומר, אני רוצה את החדר הגדול יותר, את ה-30 מטר אני רוצה. אז אני אומר לו, חייר, מה זה? הוא אמר לי, אני הזמנתי חופש באילת. הוא אמר, תראה מה זה, נתנה לי חדר 20 מטר. אמרתי, אז מה ביקשת, 30? אמרתי לו, החדר שלך פה זה 60, למה אתה הולך לאילת ל-30? בריכה, יש לך אחת פרטית פה. עוזרת בית! יש לך, אמרתי לו, תאמין לי, שם אתה תרד לחדר אוכל, אתה תעמוד כמו כולם בבר, פה אתה מבקש מה שאתה רוצה, מביאים לך. אבל אדם התחיל לבכות, הוא אמר לי, תאמין לי, אתה צודק. אמרתי לו, אני צריך להגיד לך שאני צודק. אין לו מנוחת הדעת. מה זה? זה הרד. אתם מבינים? יש לו הכל ואין לו כלום. יש לו הכל ואין לו כלום. עדיף פי 100 ממנו, בן אדם שיושב בבית כנסת, ונהנה על איזה בורקס, על כוס קפה, על כוס תה, שומע דברי תורה, מרגיש עולם הבא. לא צריך כלום. מתענג מהתורה, מתענג מהתפילה, חוזר לבית מבסוט, הולך ברחוב, יושב לו בגינה, נהנה. פי 100 עדיף ממנו. הוא האדם הכי עשיר בעולם. הוא יכול ליהנות מכל דבר. הוא יכול לשתות כוס קפה, לשלם שקל וליהנות מכוס קפה. זה הבן אדם הזה בשביל ליהנות, מה הוא צריך? מה צריך בשביל ליהנות? זה העבד, זה העבד. עכשיו תראו מה שקורה לעבד הזה. תראו כמה אנחנו מתבלבלים בעולם הזה. האדון הזה, תבינו. בשביל העבד הזה, מי זה העבד עברי? אומרת הגמרא, זה האדם שנתפס השם ישמור, נתפס בגנבתו. זה אדם הלך, גנב, תפסו אותו, אמרו לו תחזיר. אמר, יא חביבי, אני הלכתי לקזינו בלילה, בזבזתי את הכל. אמרו לו, יאללה, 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 בוא נמכור אותך. עכשיו הבן אדם הזה, תבינו, הבן אדם הזה, איזה פדיח עוד יש לו, לוקחים אותו לשוק, מעמידים אותו ביום השוק. אז יום השוק היה יום שני, חמישי, כולם באים לשוק. זה מגיע למכור את הבהמה שלו, זה מגיע למכור את היין שלו, זה מגיע למכור את השמן, כל העיר נמצאת שם. יום השוק, אתם יודעים, הישראלים הולכים לטירה ביום שבת, יום השוק שמה. תחשבו, כולם הולכים לשוק, כולם נמצאים שם. כולם נמצאים בשוק, מסתובבים, רואים את הבן אדם. מה זה? מה הוא עושה פה? למחירה זה. כל אחד מגיע ואומר לו, תעשה שריר, לראות אם אתה ג'לוג. תגיד לי, אתה יכול להרים בלוקים? אתה יודע, לבשל? מגיע איזה חמל, אתה יודע להיות איש הייטק? כל אחד שואל אותו, מה הוא יודע לעשות? הבא לבית אומר, תשמע, הוא יכול זה, הוא יכול זה, אבל זה הוא גנב זה. אחד מגיע ואומר, אני יש לי מפעל של תכשיטים. אומר לו, מה תכשיטים? זה פרץ לתכשיטים, לכן הוא פה. טוב? יאללה, בסוף מישהו קונה אותו. איזה... הבן אדם שקונה אותו, הוא גם בשכונה חדשה. הולך איתו בשבת לבית כנסת, אומרים לו, מי זה? אומר, זה העבד העברי, חדש. וואי, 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 על מה נתפס? מתחילים לדבר עליו בשכונה. טוב? עבר, עכשיו, עבר כמה חודשים, האדון שלו אמר לו, תשמע, יש לי פה אחת, קריסטינה, איזה שפחה, מגיעה מגיאורגיה, מאוקראינה, לא יודע מאיפה, אני צריך להביא, אני צריך ילדים ממנה, למכור אותם, יאללה, תעשה ילדים פה. השם ישמור, ילדים? כן, ילדים. עכשיו תבינו, רווק, לא נותנים לו להתחתן עם שפחה, רק נשוי. כי נשוי אומרים, הוא לא יקשר אליה.
רווק, מסכן, תתפקלו את החיים. טוב. בסדר. חתן איתה, מביאים ילד, שתיים. מגיע השנה השישית. אמר לו, האדון שלו, בוא לכאן, מוי שלה. אני עכשיו נותן לך מענק, עבודה, מענק שחרור. תצא, תתחיל את החיים שלך החדשים, מתחיל לבכות. אהבתי את הדרך. אהבתי את אשתי. איזה אשתך אהבת? זאתי, השפחה. אהבתי את בני הבנים של השפחה. אוול לחרם. את הילד הזה אהבתי. יש לך ילדים? לא, את אוול לחרם אני אוהב. לא יצא חופשי. אתם מבינים מה שקורה לבן אדם הזה? תראו מה קורה לבן אדם. יש בן אדם שאומר, לפעמים, תראו מה זה. בן אדם אומר, אני אעשה עבירות. אתה יודע מה? בסוף ימאס לי. אומרת לו, התורה לא ימאס לך. תפסיק לבלבל את המוח. יש אחד אומר, אתה יודע מה? תן לי ללכת להתברבר קצת. בסוף אני אחזור. לא. אתה לא תחזור, חביבי, יהיה מאוחר. ועבדו לעולם. לאיפה הוא מגיש אותו? למרצה, למזוז על הדלת. אתה יודע למה לדלת? הבן אדם לא מבין מה זה דלת. אין דלת, תדע לך. האדם שאומר בשרירות ליבי אלך, למען שפות הרבה את עצמאה, לא יובה אדוני סלוח לו. האדם שאומר אני עבד, אומרת הגמרא, מה זה עבד? זילה לה, פריצה לה, הוא אוהב פריצות. מה זה פריצות? לפרוץ, פרצות. פריצות רבותיי, זה להיות, לפתוח הכל, לא אכפת לו מכלום. העבד העברי הזה זה דוגמה אומללה. אומללה של אדם שלא טיפל בעצמו. שנתן, איך אומרים, לחיים, לזרום, איך שאומרים. מה הוא? בגיל 50, חוזר עם אוזן, אחרי זה ביובל הוא כבר יוצא בכוח, אבל עם אוזן, חור באוזן, נגמר. ועבדו לעולם. רבותיי, שלא נהיה עבדים, עבדים לזמן. עבד לזמן זה הדבר הכי נורא, הכי נורא שיכול להיות. שמשמור. כמה פעמים שומעים טענות שהן כמעט כפירה. בן אדם אומר, שאני אהיה בגיל 50, אני אהיה בסדר, אני אהיה דתי. יש ככה כזה דעה רווחת שאנשים יוצאים לפנסיה, אני אלך לבית כנסת, יהיה לי זמן. אני אהיה גבאי של בית כנסת. כן. אין דברים כאלה. אני רק רוצה לקרוא לכם. אני רוצה לקרוא לכם. כך. כי תקנה עבד עברי. שואל אור החיים הקדוש קושיה גדולה ושואל מה זה כי תקנה עבד עברי? אומר אור החיים הקדוש, אני צריך לומר, כי תקנה עברי עבד. כי הרי יש כנעני, כשתקנה אחד מהאחים שלך יהודי לעבד, איך תתנהג איתו? מה זה כי תקנה עבד שהוא עברי? אין עבד שהוא עברי, יש עברי שהופך להיות עבד, הרי כולם היו בני חורים בהתחלה. אז מה זה כי תקנה עבד עברי? כי תקנה עברי עבד. האמת הוא, זה אור החיים שואל. אני אמרתי בסייעתא דשמיא, שזה הבעיה שלו. שהוא שכח שהוא עברי. מה זה עברי? עבר הנער. אברהם העברי. מה זה אברהם העברי? עבר הנער. אומרים חזל, למה קראו לאברהם העברי העברי? יפה, מה זאת אומרת? אברהם אבינו אמר, אני לא יכול לעבור לשם. אני בשלי.
מה זה העבד העברי? זה אחד שהלך והתערבב. לא ידע להתגבר. לא ידע לשים מעצמו מחיצות. תדעו לכם שכל יהודי ויהודי בחיים מכיר את החולשות שלו. יש חולשות שחכמים שמו לנו גדרות. כמו שכתוב במשנה בפרקי אבות, שמעון הצדיק היה משיירי כנסת הגדולה, הוא אמר לחכמים, תראו לכם כלל, העמדו תלמידים הרבה, אבל עשו סייג לתורה. זה הסייגים. עשו לנו נטילת ידיים. למה עשו נטילת ידיים? כדי שיהודי לא ייגע בתרומה של הכהן ויתאמה אותה. כן? עשו בכל דבר, אמרו קריאת שמע, אל תקראו אותה כל הלילה, אלא עד חצות, כדי להרחיק את האדם מן העבירה, שלא יאמר אדם, אוכל כמעה ושתה כמעה, ובסוף ירדן ולא יקרא. אז אמרו לו עד חצות. כל דבר ודבר. זה הגדרים של חכמים. רבותיי, יש גדרים פרסונליים. אתה יודע שאתה חלש במשהו. תהיה גבר עם עצמך, ותגיד, אני לא עושה את זה. אני לא יכול לשכוח את הרב שלי הצדיק, הרב אלעזר בריזל. הייתי מלווה אותו, תשמעו מה זה שמירת העיניים. הלכתי איתו עם מורי לרבי, אחד מרבותיי, כי מאוד מקורב אליו. הוא היה בגיל 96. החזון איש שלח אותו, כל שבת היה עושה במושב אחר. זכה, הצדיק הזה, נולדו לו, כמה ילדים אתם אומרים, איזה משפחה אתם מכירים עם הכי הרבה ילדים שאתם מכירים בשכונות? 18. אז הוא 18 ילדים. 18 ילדים, שמעו, 18 ילדים מאישה אחת. אני הייתי איתו, אני הייתי איתו כשהוא היה בגיל 80. ליוויתי אותו עד גיל 90 ומשהו. הוא אמר לי פעם, כל שבוע ברוך השם, אין שבוע שאין לי או ברית מילה, או אירוסין, או חתונה, או שבע ברכות. אין שבוע, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא זיקה אותי. מגיל 70, לא עבר עליי שבוע, בלי ברית מילה, הייתי לוקח אותו. עכשיו תשמעו, הוא היה גר, זכותו יגן עלינו, הייתי הולך אליו, הייתי לומד איתו, תשמעו, הייתי לומד איתו בצהריים, הייתי הולך אליו, הוא היה רוצה שאני לומד איתו משניות. היינו לומדים משניות עם ברטנורה, עם תוספות יום טוב ועם יחינו בועז של התפארת ישראל. הוא היה לומד, היה מזיע. היה מזיע, היה גר ברחוב יואל, בירושלים. פעם אחת אמר לי, רבי יעקב, אתה יכול ללוות אותי? אני צריך ללכת לפדיון הבן של נין שלי. אמרתי לו, בשמחה כבוד הרב. טוב, אני הולך איתו, אני עזרתי לו ללבוש את המעיל וזה. אני יוצא איתו לרחוב, אנחנו צריכים ללכת, הוא היה גם ברחוב יואל, ואני צריך ללכת איתו בגאולה לצד השני למעלה. עכשיו אני הולך, הוא היה שומר על העיניים שלו, אתם לא מבינים איזה שמירת העיניים. הוא הולך רק ככה. הוא אף פעם לא הולך ככה. היית חושב שיש לו גיבנת, וכשהוא היה בבית, היית רואה אותו זקוף. אני הכרתי אותו טוב, בקיצור אני יוצא איתו, אנחנו הולכים, אני אומר לו, הרב, בוא נלך מפה יותר קצר. אומר לי, איזה רחוב זה? אמרתי לו, רחוב חגי. אומר לי, לא, תלך מהרחוב אחד אחר למעלה. יש מלאכי, חגי, סמרי. כן, אז אני אומר לו, הרב, למה? מפה זה הכי קצר. זה גם יש מדרכה נוחה. אפשר ללכת, אמרתי לו, השאר המכונות חונות עד להכיר. קשה לעבור שם. לא חגי. אני הייתי סקרן. אמרתי לו, הרב, יש דברים בגו. אמר לי, לא, אין דברים בגו. אמרתי לו, אז תגיד לי, הרב, למה אתה לא רוצה שאני אעבור פה? אמר לי, מה, הכל אתה צריך לדעת בחיים? אמרתי לו, רבי, אתה מבוגר, תורה היא, וללמוד אני צריך, אני צריך לדעת. תגיד לי, מותר לי לעבור ברחוב חגי? אם אתה לא רוצה לעבור ברחוב חגי, אולי זה רחוב מכולל, אולי יש פה שדים. אמר לי, לא, אתה יכול ללכת ברחוב חגי. אני לא יכול ללכת ברחוב חגי. אמרתי לו, הרב, אני לא עוזב אותך עד שתגיד לי למה אתה לא עובר ברחוב חגי. היה לו עיניים כחולות כמו האוקיינוס. תפס אותי ככה, הסתכל על הירים את העיניים שלו, נבהלתי. אמרתי לו, רבנו, אני מכילה, התחצפתי, אני מבטר, אני לא, אל תגיד לי, נפגעת מזה? אני אספר לך, אני אוהב אותך כמו בן שלי, אני אספר לך. הוא אומר לי, תדע לך, כשהייתי בחור,
בן 18, אומר לי, השמירת העיניים שיש לי היום, זה כלום מול מה שהייתי עושה בגיל 18. אמרתי לו, מה? יש יותר ממה שאתה עושה הרב היום? אמר לי, כן. אמר לי, הייתי הולך ככה. אמרתי לו, נו ומה? אמר לי, הלכתי איזה יום ברחוב חגי לפני 63 שנה. הוא אומר, היה קבוצה של נשים עם כפכפים הולכות לפניי. קלה, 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 קלה. הוא אומר, מסקרנות, הרמתי את הראש לראות מי זה הקבוצה, הקבוצה שלמה. עשיתי ככה, איי. הוא אומר, לא הספקתי להסתכל, אבל הוא אומר, קיבלתי על עצמי, כיוון שנכשלתי ברחוב הזה, לגדר, לעולמי עולמים, אני לא אעבור ברחוב הזה. הוא אומר לי, איזה יום? אומר, הנכד שלי בא, אמר לי שהוא גר פה, אמרתי לו, אם אתה גר ברחוב הזה, אני לא אוכל לבוא אליך. אבל לא אמרתי לו למה, ולכן אני מספר למה. זכותו תגן עלינו. אמר לי, אל תגלה את זה, אני לא רוצה שיגידו שאני כזה צדיק גדול. הוא נפתח כבר, אני אומר לכם את זה כדי לחזק אתכם. תראו מה זה גדר שאדם שם לעצמו. זה רבי אלעזר בריזל. רבי אלעזר בריזל הזה, הם היו שלושה אחים. רבי זלמן, רבי אלעזר ורבי פנחס. והיה להם עוד אח שהיה משגיח בישיבת קרלין בפולין. אמא שלו, שהייתה מסתרקת, הייתה שמה סמיכה על הראש ומסתרקת מתחת לסמיכה וקושרת את המטפחת שלה כדי שלא יראו כותלי ביתה את שערות ראש. זכתה לארבעה בנים, כולם צדיקי עולם. איזה קדושה הייתה לו לרבי אלעזר בריזל. אתם לא מבינים מה זה, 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 זה דברים שאי אפשר להבין. מי שהיה מסתכל לו בעיניים, היית רואה בעיניים שלו, לפעמים אתה נהנה להסתכל לו לעיניים. היית רואה, כמו אוקיינוס, אתה לא רואה את הסוף. אתה מסתכל בעין של בן אדם, אתה רואה עומק בפנים, לא נגמר. איזה משהו, משהו מפליא. וזה הנקודה. אל תהיה עבד של הזמן, אל תהיה עבד של היצר הרע. תשלוט אתה, אתה תחליט. להתגבר, התגברות, רבותיי. התגברות אחת שווה בעיני השם יתברך. נותנת כל כך הרבה כוח לבן אדם. אנחנו רוצים לדבר עוד עניין בעזרת השם. אומר הרב כך, אור החיים הקדוש, רבותיי, אין לנו צדיק בדורות שבכה על הכאב של עם ישראל כמו אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש, תדעו, לא היו לו ילדים. הוא שם את כוח הלידה שלו בספר שלו. כל מי שלומד אור החיים הוא כמו ילד של אור החיים הקדוש. הוא שם את כוח ההולדה שלו בספר. יש קבלה אצל זקני ירושלים שמי שקורא ספר תהילים בשלמות על קברו של אור החיים הקדוש או שרבי שלום שרעבי, כל מה שמבקש יענה. כשבאו הנאצים, רבי שלום שרעבי, הרשש הקדוש בהר הזיתים, ורבי חיים בן עטר, לא, זה בהר המנוחות, זה צדיק מהדור שלנו האחרון, גם הוא צדיק יסוד עולם, אבל בירושלים הייתה קבלה, כשנפטר הרשש היו באים אנשים מדמשק, מעיראק, בהילולה של הרשש מתפללים. רבי חיים בן עטר, שבאו הנאצים, והנאצים נכנסו, הנאצים נכנסו לסיני, היה העצרת, הרבי הקדוש מאוסייתין, שהיה רב בתל אביב, אדמור, מאדמורי רוז'ין, עלה לירושלים, לקבר של אור החיים הקדוש, ובחו כולם, הנאצים עומדים להיכנס,
היה הצבא של רומל עם האיטלקים, נכנסו, כבשו את מצרים, נכנסו, סיני, עולים לארץ ישראל, זה היה אובדן. הם אמרו, נהרוג את כל היהודים מארץ ישראל, אתם מבינים? הורגים את היהודים של אירופה, פלוס היהודים של ארץ ישראל. הייתה דאגה, היה בכי גדול בארץ ישראל, האנגלים נפלו, עמדה אחרי עמדה נפלו. הגיעו הצדיקים של ירושלים, הלכו להר הזיתים. עם הרבי הקדוש מאוסיאטין, על הקבר של אור החיים הקדוש, בכו. פתאום אמר הרבי ישראל מאוסיאטין, אמר להם, תחזרו הביתה, יש ישועה. אמרו לו, מה, איפה ראית את זה? אמר, ראיתי אש שיוצאת מהקבר של אור החיים, בצורה כזאת של נעימות, של אש טובה שמקיפה אותנו, אני מבין שעכשיו הצדיק שומר עלינו. תשמע מה קרה למחרת. הנאצים הלכו במדבר, כובשים, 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 הגיעו אלפים, רצו לחזק את הקו של הפריצה שלהם לפרוץ לעזה ולהיכנס לארץ ישראל. אם היו פורצים את המצור של הבריטים בעזה, כל ארץ ישראל כובשים. הגיעו לאל עלמין, בסיני, והיו צמאים. הבריטים עשו שם שבועיים לפני שהנאצים נכנסו, הניחו צינורות של מים, רצו להביא מים, להעביר מים. בימים ההם היה יקר, מים זה מצרך יקר. מה עושים כדי לבדוק את העמידות של הצינור? לקחו מי ים. לא רצו מבזבז מים מתוקים. שמו מי ים. עכשיו, הנאצים באו, פוצצו את הצינור כדי שיהיה להם מים לשתות, היו צמאים. שתו כולם מי ים, לא היה ברירה, הרתיחו אותם, ניסו לסנן, אבל זה מים עצמיים. אחרי שעה, כולם היו על סף אילפון. ואז הבריטים ניצחו. הבריטים לא יכלו לנצח את רומל. רומל כבש את כל אפריקה, רומל כבש. הרי הנאצים הגיעו ללוב, לטריפולי, לקחו יהודים, ידוע. רומל זה היה הסגר שלו, שלי, של הנאצים. רומל, בקיצור, נכנעו! בזכות התפילה על אור החיים הקדוש. בזכות התפילה על קברו של אור החיים הקדוש, העם ישראל נושע. עכשיו תראו מה אומר אור החיים. יש פה משהו של אור החיים, וואי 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 וואי. הוא אומר דבר פלא. אומר, ריבונו של עולם, יש לי קושיה עליך. אומר, אתה איש מלחמה, נכון? כתוב, אדוני איש מלחמה, אדוני שמו. עכשיו אני שואל אותך שאלה, אומר הקדוש ברוך הוא. תגיד לי, זה נכון שאתה אוהב את עם ישראל? אתה קראת לנו בשיר השירים, ביתי, אחותי, רעייתי, יונתי. אם אנחנו בת שלך. וכי אם כוח איש את ביתו לאמה. כמה זמן היא יכולה להישאר, אמה העברייה? מקסימום שלה, או יוצאת בוגרת, או 6 שנים. מה שבראשון. הקדוש ברוך הוא, כמה זמן אנחנו בגלות? למה לא הוצאת אותנו? למה? אנחנו בת שלך, אם אנחנו בת. שחרר! איי, למה נשתנה דינה מדינה עבדים היוצאים ב6? והוא אומרו, מפחיד, זה גורם לי דמעות, לא תצא כצאת העבדים בשביעית, למה נמכרה בגלות המר הזה? זה לנו בזמן אור החיים הקדוש. 1672 שנה, ואנחנו לא נשענו, אנחנו עכשיו 1951 שנה. הוא כותב את זה לפני 230 שנה, בערך. בזמן הבעל שם. כן. ואנחנו לא נשענו! תן לנו משפטי מדברי הרשום בכתוב, תשכח אותנו. וחזר הכתוב ואמר, רגע, אם ראה, אם אנחנו עדיין רשעים, אם ראה בעיני אדוניה, אשר לא יעדה, ועבדה. הוא אומר, לעם נוכרי לא ימכור אותה. ממשיך הפסוק, צועק עוד. ואם לבנו יעדנה, טוען וחוזר, מצאינו שהקדוש ברוך הוא קרא לישראל בנים, בהכרזה לעיני העמים כולם, בני בכורי ישראל. וידעו כי ישראל הם אומה מיועדת בשם בן לשם. וגם אם האומה הזאת היא עדיין מיועדת לבחינת בנו, מן הראוי היה לפחות שלא תהיה גרועה מהאומות.
רבותיי, האפריקאים קיבלו חופש. תראו במנהטן, הם המלכים שם, אוהדים מהם. בן אדם יורד למטרו, במנהטן רואה קושי, הוא פוחד. למה אותנו מקים אותנו, שוברים לנו מצבות, כללים את היהודים? למה? אנחנו הבנים של השם, כמה זמן צריך להיות בגלות? די להשפלה! די להגיד ברור. ואומרו, אם אחרת ייקח לו, אומר לא רק זה, תגיד לי הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה להתחבר עם הנוצרים? לתת להם את השפע בעולם? את המוסלמים? מה אתה שם את כל הכוח שלך במקום תמי? אצלם? תשמעו טוב. אומר אור החיים הקדוש, אתה יודע למה יצא חינם? מה השורש של הכל? אין כסף. אין כיסופין לשם. נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם. אין לנו כיסופין לבורא עולם. זה הבעיה. זה בעיית הבעיות שלנו. אור החיים הקדוש. מאיפה הכיסופים שלך? הקדוש ברוך הוא בוכה. הקדוש ברוך הוא האהוב. שרוצה שהאהובה שלו תקרא לו בשמו. תקרא לי, כואב לך, אתה צועק, נזכר בי. תקרא לי, תגיד, אני אוהב אותך. קדוש ברוך הוא, I love you, השם, אני אוהב אותך. איפה, למה שאנחנו אומרים את זה לבורא עולם? למה אנחנו מחכים? למה? למה? אומר הרב, בוא נקרא קצת ככה, נתחזק. אם ראה בעיני אדוני התבהר פי מאמר הזוהר הקדוש, כי תשתנה גאולת ישראל אם תהיה באמצעות מעשיהם הטובים, לאם תהיה לצד השלמת קץ הסתום. אתם יודעים, שם ישמור, אבל זה האמת. מה הייתה הצדקה? אני לא נכנס פה, אני רק אומר לכם נתונים, אני לא רוצה, אל תחשבו שאני אומר את זה לא לכאן ולא לכאן, זה לא פוליטיקה, לא פוליטיקה, ואני לא רוצה להיכנס לוויכוחים האלה, אני רק אומר לכם נקודה למחשבה. מה היה הגורם העיקרי להכרזת מדינת ישראל, אתם יודעים? השם ישמור, השואה האיומה. זאת אומרת, מדינת ישראל באה, לקחה את כל הרוע של אירופה, שמה להם בפרצוף, לקחה את האמריקאים, אמרה להם, אתם, יהודים נשרפו באירופה, סירבתם לקבל את היהודים שבאו באוניות, החזרתם אותם לשם, בזמן הנשיא רוזוולט. הלכו יהודים, לא הפצצתם את אושוויץ, הפצצתם את, בהתחלה שהלכתם לנורמנדי, שהלכתם, לא יכלתם להפציץ, הייתם שולחים 15 מטוסים. גומרים את ההשמדה של העם. הרב וייסמן השתגע מזה, הוא שלח לגרמנים. רבותיי, ב-39, 40, לפני שהתחיל הפתרון הסופי, שלח להם תוכנית, אמר להם, רק תבואו, תקחו 3 מטוסים, תפציצו פה! תגמרו, הם עושים אסון. כל יום זה בין 20,000 ל-50,000 יהודים, שורפים, חיים. זה בלתי נתפס. אף אחד, רבותיי, מהגויים לא ישתמש, אז מה? אז הסוכנות הציונית, לחמה. והמטרה הייתה של הקמת המדינה, לא תהיה עוד פעם שואה למשרפת, זה דבר נפלא. אומר אור החיים הקדוש, תשמעו טוב מה שהוא אומר. לא אני מדבר, זה נביא השם מדבר. אומר רבותיי, יש לנו שתי גאולות. יש לנו גאולה שקוראים לה ברירת מחדל. שתדעו, מדינת ישראל זה גאולה על פי השם, נכון, אבל זה גאולה שבהגדרה שלה, קוראים לה ברירת מחדל, שלא יגמר עם ישראל. ולכן זה לא גאולה עם רחמים. נהרגו? מאז קום המדינה אנחנו סובלים, השם ישמור, פיגועים, חלל מערכות ישראל.
בגאולה האמיתית לא ימות יהודי אחד. יהיה הכל רחמים, כמו גאולת מצרים. לא זכינו עדיין. אומנם, זכינו כבר למשהו. גאולת ברירת מחדל זה גם משהו. אבל אומר הרב, שיש שתי סוגים של גאולה. יש, יבוא הגואל מלאך אדוני, בעמוד אש מוצב ארצה וראשו בשמיים. ואם זה לא מגיע לנו לעם ישראל, עלינו נאמר, אני ורוכב על חמור. רבותיי, אנחנו לא רוצים שהקדוש ברוך הוא יקצוב לנו את הזמן, לא רוצים להגיע לשם, לא רוצים להגיע לאסונות. מה אנחנו צריכים קורונה? רבותיי, 5,000 איש מתו. זה לא פשוט. זה לא פשוט בכלל. עברנו את החללים של מלחמת יום הכיפורים. אנשים לא מבינים. עדיין, אני מדבר עם אנשים. אומרים לי, זקנים מתו, זקנים. איזה בושה להגיד דבר כזה. זה אנשים שמתו. מוות מיותר. לא היו מתים, נשארים עוד 3, 4, 5, מחללים שבת רבותיי על בן אדם חולה סופני. אתם יודעים מה זה 5,000 איש? כמה עצב, כמה צער, כמה צער. 5,000 איש רבותיי, זה לא צחוק. מה אנחנו עושים כדי למנוע את הכאב הזה? מה אנחנו עושים? זה הנקודה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. מה אנחנו מחכים? למה? למה? בן אדם מחכה למה? מה אתה משנה בבית שלך כדי שלא יקרה האסונות האלה? אור החיים הקדוש אומר, למה אתה רוצה שתבוא גאולה מתוך קורונה? אם תבוא גאולה רבותיי מתוך קורונה, מתוך שאנחנו סובלים כל כך, זה יהיה איש עני רוכב על חמור. אומר הרב, אם אתה רוצה להיות צדיק, וכנגד ביאת הגאולה לצד מעשים הטובים והכשרתם, אמר, ואם לבנו יעדנה, הדרך אומרו, כשישראל עושים רצונו של מקום, נקראים בנים. כמשפט הבנות, יגיד, הפלגת שעשוע ישראל בבוא הגואל. תהיה בת. מה זה בת? בת זה מעורר את הרצון של הבן להכיר את הבת. נישואין חדשים. יסיס עלייך אלוהייך, כי משפט חתן על כלה, זה מה שאמר המשורר. אנחנו רוצים שיסיס עלייך. מה אנחנו רוצים? נישואין של ברירת מחדל? שזוג שיתגרש ואחרי זה אומרים, יאללה, אין לנו לאף אחד עם מי להיות, בוא נהיה ביחד בחזרה, כי לא הסתדרנו. זה לא... זה בסדר, זה טוב, אבל זה לא... זה ברירת מחדל. זה ברירת מחדל. אנחנו לא רוצים כזאת גאולה. מה זה ייתן לנו? אנחנו רוצים אהבה שתפרח פה בינינו לבין בורא עולם. רבותיי, אנחנו צריכים לחדש את האהבה, להגיד לבורא עולם, בוא ונחדש המלוכה, כמו שאמרו עם שאול המלך, כשעם ישראל בתחשני המלך, ששמואל הנביא אמר יהיה מלך, והיום הוא אנשים בני בליעל. מה יושיענו זה? מה יעזור לנו שאול? פתאום היה מלחמת עמלק, והיה מלחמה עם בני העמון, ושאול לא ישמע, נהיה מלך, הביא גאולה. אמרו כל העם, מי זה שאמר ששאול לא מלך, נמית אותו. הבה ונחדש את המלוכה, נמליך אותו עלינו בשמחה. רבותיי, לא נחכה שאנחנו נבכה, נגיד הקדוש ברוך הוא, כמה מתים יש, אתה לא יכול, כמה אתה רוצה שימות עוד? זה לא מתאים. בואו נביא גאולה מאהבה. כל אחד מאיתנו, בלי לדבר. אתה אוהב את עם ישראל? אתה אוהב את בורא עולם? בינך לבינו. תחליט משהו שאתה עושה שלא עשתה עד היום, רק בשביל לעורר את האהבה שלו. שתהיה גאולה מאהבה, לא מייסורים. הלא זה כל הפרשה. עבד עברי, עמה עברייה, נמכרנו, מכרנו את עצמנו, מכרנו את נשמתנו, השם ישמור ליצר הרע. מכרנו לו. נתנו לו
עם חוזה, עם ייפוי כוח, ייפוי כוח בלתי נגמר. צריכים להתעורר. מה זה כל הצרות? זה לא עורר אותנו. איפה אתם? הקדוש ברוך הוא אומר, מה? גם אני נמכרתי. מחרתם, אתם חושבו רק את עצמכם, מחרתם, מחרתם גם אותי. איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? הנה, אין לו בית. הקדוש ברוך הוא עשו לו עיכול על הבית שלו, רבותיי. בבית המקדש יושב שיקוץ. מה זה? נמכרתי, אומר לך הקדוש ברוך. זה מה שאמרה אסתר המלכה, כי נמכרתי אני ועמי. היא דברת על הקדוש ברוך הוא. כשעם ישראל נמכר, גם הקדוש ברוך הוא נמכר. לא כואב לנו עליו. אז מה אנחנו אומרים? אוי, אוי, כשאנחנו עם צרות. למה לא צועקים אוי על הכאב של בורא עולם? זה מה אומר אור החיים הקדוש. אומר, אתה רוצה גאולה של ברירת נחדל? היא תבוא. אבל אוי לנו מגאולה כזאת. מה, אני צריך עוד שואה כדי שיהיה גאולה חזקה טוטלית? למה מחכים? למה מחכים? רבותיי, לא צריכים לחכות שיבוא איזה גדול דור ויכריז על איזה משהו כל אחד מאיתנו, זה הזמן להתעורר. בינך לבין בורא עולם. אתה יודע בדיוק איפה הנקודות החלשות שלך. תתגבר, תהיה גבר לכבוד הקדוש ברוך הוא. להגיד למענו יתברך, אני אעשה את זה, רק שימתק את הדינים, שיבין שאני אוהב אותו. אם נעשה את זה, נזכה ליסיס עלייך אלוהייך, כי מסוף שחתן על קלה, נזכה שהקדוש ברוך הוא יחזור ויקנה אותנו, ואנחנו נקנה את עצמנו מיצר הרע, ונחזור להיות הבנים של בורא עולם, שיהיו הדברי תורה האלו להצלחת כל עם ישראל, שנזכה כולנו לחזור בתשובה שלמה, לתקן הכל, תיקון גמור ושלם, וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננו, חזק, חזק, ונתחזק, לעבודו יתברך, אמן תמיד.